ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה, את הברכה אשר תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום. וחס ושלום הכללה, אם לא תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם וסרתם מן הדרך וכו'. פרשה הזאת, פרשת ראה, מביאה אותנו לחודש אלול, כמו שכל הרמזים כל שנה אומרים את זה עוד הפעם, ראה אלול הגיע. אנחנו ממש מתקרבים בצעדי ענק כבר לימים הנוראים, וצריכים להכין את עצמנו לזה, אבל לא ברור הפסוק, ראה אנוכי נותן לפניכם, ראו. מה, תחבירית, זה לא מסתדר. פתחת בלשון יחיד, סיימת בלשון רבים, ראה אנוכי נותן לפניכם, ראו אנוכי נותן לפניכם, או ראה אנוכי נותן לפניך. או תתחיל עם, התחלת עם יחיד, אז תמשיך עם יחיד, התחלת עם יחיד, סיימת עם רבים, אז תפתח ברבים. לא ברור פה בתחבירית. יש בזה כמה תירוצים. אחד התירוצים שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שימשוך אותי ואז אני אדריך אחרים. יש יהודי שהוא רואה, יש יהודים אחרים לא רואים. ההמון הולכים אחרי החושך, אחרי התאוות, אחרי העולם הזה, אחרי השטויות של העולם הזה. ויש לו, נגיד, אני יודע מה, 10 חברים, חבורה של 10 חברים. אחד יש לו ראש על הכתפיים, יודע שהעולם הזה חכי בלש, וטוב שלא, נוח לו שלא נברא, ירובין י' ג', והעולם הזה קשה, וניסיונות עד השמיים, ויצר הרע עד השמיים. אז הוא יודע שכדאי לאסוף מצוות, כדאי לא לעשות עבירות. כל החבר'ה שלו, 9 חבר'ה, לא ככה, יותר תפוסים בעולם הזה, בחומר, בשטויות, באבל, בריק. אז עכשיו, מתוך כל 10, אחד ראה. על אחד רואים. הוא היחיד שרואה. עכשיו, אל תגיד אני מציל את עצמי וכולם אחריי המבול. מה אכפת לי מהם? כמו איזה אחד רץ לאוטובוס, רץ, דופק לו, אז הנהג פותח לו, הוא אומר סגור, אתה יכול לנסוע. אבל יש עוד אנשים בחוץ רצים. מה אתה, העיקר אתה בפנים, הצלת את נפשך, ומה עם כל האחרים? לכן אנחנו מבקשים, ראה, אנוכי נותן לפניכם. אני עשיתי איתך חסד, נתתי לך לראות, אבא שלך נשאר חילוני, אמא שלך חילונית, החברים שלך עוד ממשיכים לעשות עבירות, השכנים שלך עוד עושים עבירות, אתה זכית, פתחתי לך את העיניים, אוי ואבוי לך אם אתה תציל את עצמך ולא תחשוב על אחרים. לכן ראה, אנוכי נותן, אתה תלך תביא את האחרים ואז יהיה לפניכם. זאת אומרת, מה שאומרת הגמרא, מה שאומר הפסוק בשיר השירים, מושכני אחריך נרוצה. ארוצה. מושכני זה לשון יחיד. מושכני אחריך ארוצה. באלף היה צריך להיות כתוב, אני ארוץ. ומה כתוב? נרוצה. למה בלשון רבים? אלא מה? אתה תמשוך אותי אליך, אני אמשוך את כולם אחריי. ככה הקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם ממשלה וכוח וידיעות ותורה. מושכני אחריך נרוצה, נמשוך גם יחד אחרים איתי. היה פעם איזה אחד טס לניו יורק. אז היה, הוא היה עושה התרמות לישיבות כל הזמן שם. הוא היה נוסע לניו יורק, היה מכיר כבר את הקו, יש קו ידוע כבר, אצל מי הוא דופק ומה הוא, מה, כמה הוא גובה. אז יום אחד הגביר פתח לו את הדלת, אמר לו, זה עוד פעם אתה. הוא אומר לו, כן, אתה בטח שמח לראות אותי, גם אני שמח לראות אותך. אמר לו, תשמע, אני בטוח שאתה שמח לראות אותי. אמר לו, כן, אבל למה ככה הדיבור הזה? מה היום יומיים? אמר לו, תשמע, פרנסה לו משהו, זה לא מה שהיה כבר, לא יכול לתת כמו שהייתי נותן. אמר לו, מה, אבל לא היית נותן הרבה, $1,000, מה זה בשבילך $1,000? אז תיתן, תלמידים ילמדו בשבילך, יהיה לך זכות, יהיה לך הצלחה, וזה זכות עצומה, תביא את האלפייה. אמר לו, תשמע, לא יודע, אני אביא מה שאני יכול להביא. טוב, הלך, כתב לו צ'ק $950. אמר לו, תשמע, אני לא יכול. הנה, קח $950, זה הכל מה שאני יכול. אמר לו, מה? $950 לא יכלת להוסיף? מה, על זה אתה עושה לנו את ההצגות על $50 בקושי 200 שקל? על זה אתה עושה את כל ה... אמר לו, תשמע, לישיבה אני לא תורם כלום. הפעם אני, הוא ירד מנכסיו, אין לו כסף. אמר לו, אז איך אתה מביא לי 950 אם אין לך כסף? אמר, לישיבה אני לא תורם כלום, אבל בחלק שאתה לוקח אני לא רוצה לגעת. אז זה החלק שאתה לוקח כל הזמן, אז זה בשבילך, הנה קח את זה בשבילך. אבל מה שהישיבה עובר אליה, $50 האלה, אז זה אתה לא מקבל, אל תדע. כמו היה איזה אחד בא אליי, אומר לי, הרב שלי זה כמו החלבן.
אמרתי לו, מה, עושה ניסים? אמר לי, לא, חולב את כל העשירים. אז זה כמו החלבן. ראה, אנוכי נותן לפניך הם היום. מה זה היום? אז יש מי שרצה לומר, היום, היום אתה תראה את השכר. בעולם הזה שנקרא היום, היום אם בקולות תשמעו, זה העולם הזה שנקרא היום. מה זה היום? ראה, אני נותן לפניכם היום ברכה וכללה. את הברכה הזאת, זה לא אחרי 120, בשמיים, גן עדן, יצאו לקראתי המלאכים, כובדה לדמוד א' מסכת כתובות, הגמרא אומרת שמה, יושב, הערבות סס ושמח, בבוא אליו נפש צדיק ונקי. זה במסכת מועד קטן חפי. אבל בכתובות כבדה לד, הגמרא אומרת שמה, שיוצאים שלושה כיתות של מלאכי השרת לקבל את פני הצדיק, ומלאכים יוצאים לקראתו. אני זוכר, הייתי בלוויה של חכם עובדיה, אז נתנו לרב יעקב עדס לדבר אז ברמקול, אז הוא צעק, עשה דרמה ככה עם כל ה... הוא מאוד מלודי, הוא מאוד רגיש, וצעק ואמר, המלאכים באו לירושלים, מרן הבית יוסף בא לירושלים, כולם הגיעו, והוא צודק, כי הגמרא אומרת, וזה המפרשים את הספר, כתבו את זה, הבאתי את זה בספר שלי מרכבות פרעה, שצדיק שלמדת את התורה שלו, הוא יוצא לקראתך בפטירה, ולכן הרב עובדיה היה כל מהותו להעמיד את דברי השולחן ערוך והבית יוסף, לכן אין ספק בעולם שהבית יוסף יצא לקראת מרן השולחן ערוך, מעלה עצומה. אז עכשיו אתה תגיד לי, תשמע, אנחנו נהיה דתיים? כן. נהיה טובים? כן. נעבוד את השם? על פה נשמר, ייזהר, נכבוש את עצמנו, נהיה טובים? יופי. מתי נקבל את השכר? השכר במצווה באי על מלאיקה, אז מתי אנחנו נהנה מהשכר? לכן בא לומר לך, לא, אל תדאג, יש גם פירות, קרן קיימת לעולם הבא ודיבידנדים בעולם הזה, משנה באבות, משנה במסכת פאה, אנחנו קוראים אותה כל בוקר, אלו דברים שהאדם אוכל מפירותיהם והקרן קיימת לו. לכן אמר, ראה, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה. מה זה היום ברכה? אל תחשוב שיהיה לך רע. נער הייתי, גם זקנתי לו, ראיתי צדיק נעזב, וזרעו מבקש לכם. לא רק שהוא לא נעזב, גם זרעו לא יבקש לכם, אלא הקדוש ברוך הוא תן לו ברכה לילדים שלו, למשפחה שלו, אבל אתה חייב להפגין לויאלטי, נאמנות לבורא ברוך הוא. אתה חייב להפגין נאמנות. איך מפגינים נאמנות? אתה רואה בחורה, וזה בדיוק הטעם שלך, בדיוק מה שאתה אוהב, לא איזה אחד שאין לגוף ולא דמות הגוף ומרפסות לא חוקיות ובנייה, ואתה אומר, לא, אני לא אסתכל, אני אשמור על העיניים שלי, הנה, רצון שאני אסכה להידבק בבורא. סיפרתי לכם את זה פעם, היה איזה אחד, הייתי סיפרתי את זה אולי מהפעם פה, הייתי פעם בניו יורק, היה איזה אחד, אני מדבר איתו, פתאום הוא עושה לי, שמע ישראל, הרב, אל תסתכל, אל תסתכל רבנו, אל תסתכל פריצות, פריצס, פריצס. אמרתי לו, איזה פריצות, מה קרה, איזה טיל, מה נפל, מה אתה מתרגש? פתאום אני רואה איזה אחד מסכנה, הייתה הולכת עם שקית גויה, הייתה הולכת עם שקית כזאת ענקית מצבע כזה, שקית נייר של האמריקאים, עם שקית מלאה בסופגניות, והייתה דוחפת אותם כמו גרעינים, טרח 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 טרח, אחד אחרי השני, שתיים שתיים באו אל נוח אל הטבע, טרח טרח טרח, ולא נודע כי באו אל קרבנה. הייתה הולכת, עכשיו מסכנה, הלכה וגעתה, פרצת ים, הווקדמה, צפון, הוונקבה, בכל הזה, התגלגלה. אמרתי לו, על זו אתה משחק אותה שאתה שומר את העיניים שלך? זו מצווה, תסתכל עליה עכשיו. נראה אותך. לא, אנשים רצים למעלה מהמדרגות שלהם. זה לא יפה. תהיה אדם דעתו מעורבת עם הבריות, כתובו דף י' זין, אל תשחק לנו אותה, מה אני בעיניים שלי, ראיתי פה איזה מישהו שאשתו לוקחת אותו לבית כנסת כי הוא רוצה לעשות שמירת העיניים, ראיתם את זה פעם? מוריד את העיניים שלו ככה ואשתו לוקחת אותו לבית כנסת, ראית איזה? יותר צדיק מהרב עובדיה ויותר צדיק מהבן איש חי, זה דור של הצדיקים, דור של הצדיקים, אשרי עם ישראל. לכן אמר, הנה אנוכי נותן לפניכם היום את הברכה. אל תחשוב שאתה תראה ברכה אחרי 120 רק. זה פשיטה. הפגנת נאמנות לבורא ברוך הוא. איך מפגינים נאמנות? כשאתה במוחין דקטנות אתה לומד, זה נאמנות. כשאתה רואה בחורה ברחוב בדיוק את הטעם שלך, ואתה שובר את עצמך ואומר, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זולים אחריהם, אני מקיים מצוות עשה דאורייתא. פעם רבי אפרים הכהן, עליו השלום, אבא של חכם שלום, הוא היה צדיק קדוש, היה גר בקטמון, סידרו לו שם איזה וילה, תקרות גבוהות, היום, אז זה היה כלום, וילה והכל ריק, אפילו אוכל לא היה. היום מי שיש לו דבר כזה זה של הז'ונגלר מהעשירון העליון, ראש הפירמידה הכלכלית חי שם. אז הגיע לפורת יוסף בבוקר,
מסכן, ראו אותו כולו מזיע, היה חם. אמר להם, קיימתי עכשיו 200 מצוות דאורייתא. אמרו לו, איך 200 מצוות דאורייתא הזדמנו לידיים שלך? אמר, מהבית שלי לקטמון, מהבית שלי בקטמון, עד לעיר העתיקה הלכתי ברגל. לא היה כסף אז, מה היה כסף? גם תחבורה ציבורית בקושי היה. מה היה? היה חמורים, עגלות, היה, אני זוכר, הייתי ילד קטן. כל מקום היית רואה גללים של חמורים בירושלים. אתם לא זוכרים את זה? היה גללים על הרצפה של חמורים. אז אומר, ואתה יודע כמה נשים פרוצות היו בדרך? נזדעזעתי, וכל פעם הורדתי את הראש, ועוד פעם זאתי באה הורדתי את הראש, זאתי באה הורדתי את הראש, 200 מצוות עשה דאורייתא קיימתי היום בבוקר. עכשיו מה אתה מדבר על נשים פרוצות שלפני 50-70 שנה? מה הוא יגיד היום? טוב שהוא לא עבר בגאולה? היה 700? איך אתה אוהב לעקוץ, ברוך השם. איפה העוקץ שלך, משה? עם הפאות הארוכות, משה? איזה צבע אתה רוצה? בלונדינית? לא, יש... זה חמור מאוד, זה חמור מאוד כל הסיפור הזה. הוא צודק. לא יפה להגיד, אבל הוא צודק. יש לו עקיצות משהו, בלי עין הרע. אז עכשיו, לכן אמר, אשר אני נותן לפניכם היום את הברכה, היום אתה תראה ברכה. הקדוש ברוך הוא אומר, אורך ימים בימינה ובשמאלה עושר וכבוד. מי שהולך בבית המדרש, אומרים התוספות יבמות סמך ג' סופו שיהיה אדם גדול. אתה הולך לבית המדרש, אורך ימים בימינה. אתה מקבל אריכות ימים, בריאות ונחת, לראות בנים לבניך, כולם תלמידי חכמים. אתה עמל כאן, תורתו עמלה לו במקום אחר. אתה עובד כאן, כל העוסק בתורה, נכסיו מוצלחים, מקבל כסף. עושר וכבוד בשמאלה, יכבדו אותך, תקבל כסף. יהיה ברכה בממון שלך, יהיה ברכה בילדים שלך, ימצאו שידוכים. החזון איש כותב, בהכל יש הסתר פנים חוץ משידוכים. מה הסיכוי שפלוני ופלוני תמצאו אחד את השני? זה סיכוי אחד למיליון, ובכל זאת הקדוש ברוך הוא עוזר להם להתחתן, ועוזר להם ליצור אחד את השני, ועוזר להם להישאר כל יום ביחד. זה החוכמה, זה לא התחתנת פעם אחת מצאתי אותה ויאללה סלמת כבר אני בכתובה ביחד איתי וזהו. זה כל יום לעבוד על הנישואים שלך, וכל יום מחדש, זה כמו מחדש כל יום מעשה בראשית, כל הזמן להעריף קומפלימנטים ולהגיד מחמאות ולהגיד האוכל טעים, גם אם הוא לא טעים. אני יודע מה, תמיד אני אומר ששרים אשת חיל, לעשות לה איזה פוזה ככה. רבות בנות עשו חיל ואת עלית על העצבים. לעשות לה איזה משהו, את הכי טובה בלעצבן אותי. לא, לרומם, מה יש בזה? אני אמרתי פעם באיזה שיעור שיקנה פרח יביא לאשתו. אמר לי איזה אחד, אם אני קונה פרח מביא לאשתי, אומרת לי מה עשית? ישר היא קולטת שהוא עשה משהו. אז זה מצב ביש, אם הוא הגיע למצב כזה. אני זמנתי פרחים לאשתי, שתהיה בריאה. אז התקשרתי לזה, לחנות שם של הפרחים. אמרתי להם, סליחה, אתם יכולים לעשות לי זר פרחים לאשתי, שיהיה לה רפואה שלמה וכו'. טוב, אז הוא כותב, ערבי, שואל אותי בטלפון, אתה רוצה לכתוב לה גם איזה דבר? אמרתי לו, כן, בבקשה, תכתוב לה, לאשתי היקרה, רפואה שלמה לרגל הלידה, נגיד, כשהיא ילדה, ובבקשה, תצייר לב גדול. בסדר. הגיע הפרחים, ברוך השם לבית, אשתי אומרת לי, מה כתבת בפתק? תודה על הפרחים, אבל מה זה בפתק? אמרתי לה, מה בפתק? פתאום אני רואה מה כתוב בפתק, ובבקשה תצייר לב גדול. מה עשית? אמרתי לו, בבקשה תצייר לב גדול. כתב, בבקשה תצייר לב גדול. היי, משה, מקווה שאתה לא עובד שם. אז עכשיו, זה למאמר. היום, מה זה את הברכה ואת הקללה היום? מה זה היום? ראה אנוכי נותן לפניכם את היום את ברכה וקללה. מה זה היום ברכה? בעולם הזה עוד אתה תראה את זה. אתה תראה את זה כבר בעולם הזה. לא צריך לחכות בעולם הבא לראות שאין צדיק נעזב. אלא היום ברכה. היום אתה תראה את הברכה שהקדוש ברוך הוא נותן לך. ועוד, למה אמר היום ברכה? לומר לך שרק מי שרואה כאילו היום הזה לפניו,
אז הוא יצליח לגדול בתורה. מישהו אומר, עזוב, יש לי עוד זמן, אני אגדל, אני אגמור את הבבלי, אני אגמור את הירושלמי, יש עוד זמן, בינתיים בוא נעשה כיופים, נצא לבין הזמנים. מה זה הדבר הזה בין הזמנים? אני מעולם לא יצאתי בין הזמנים, אני יש לי זמן, יא? תראו את ההסכמה שהראש הישיבה שלי כתב לי על, על השוט. אני לא אומר את זה כדי להתגאות. אני אומר, הנה ארון קודש, השם יודע שאני בכלל לא מזיז לי מזה. אני אומר לכם את זה, הוא כתב ומעולם לא יצא לבין הזמנים. אף פעם, אתה גם לא יצאת לבין הזמנים? אבל אף פעם היית בזמן, בכלל היית? עד שאתה, שאתה אומר... שריך, רב משה, איך אתה מלמד זכויות גם על הבחורות בגאולה, אתה מלמד זכויות. שריך. לגברים אתה שוביניסט, יעני. שלא תבוא זאתי, ההיא, עם השיער השחור כמו גריזלדה מהכנסת, תבוא אליך אחר כך, תגיד לך, הדרת נשים, יפקיע עליה בקי. קח אותה האופל. טוב, אז עכשיו, אמר, אחרי השם אלוקיכם תלכו. רגע, לפני החידוש הזה. מה זה היום? חג השבועות זה יום אחד. תראה, בסוכות, שבעה ימים תשבו בסוכות. כל האזרח בישראל ישבו בסוכות שבעה ימים. בפסח לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שר בכל גבוליך. זה גם כן, שבעה ימים. למה הרגל הזה שנקרא שבועות עשו אותו יום אחד? מה היה קשה לקדוש ברוך הוא לעשות? באמת בקורבנות אנחנו עושים השלמה. לכן לא אומרים תחנון כל השבוע שאחרי חג שבועות. אבל מה הבעיה לעשות לאיזה חול המועד? אני אמרתי, אם אני הייתי באותה תקופה, הייתי קובע חול המועד לחג השבועות. למה? מה קרה בשבועות? יום שניתנה תורה. פסחים דפסה מחט. אז אם ניתנה תורה, אתה צריך להביא לי שבוע לעסוק בתורה. לא ניתנו שבתות וימים טובים לישראל, אלא כדי שישבו ויעסקו בתורה. מביא את זה המשנה ברורה בסימן תף קוף למד. מביא את זה גם הבית חדש, סימן רש מם ב', גם הפת יוסף, סימן רש פי ח', גם חכם עובדיה, חלק ב', סימן י' ח', גם מרכבות ארגמן, חלק ג', סימן כף ב'. ושמה, המקור של זה, מסכת שבת בירושלמי, פרק ט"ו, הלכה ג', אמר רבי יעקב בר מלל, לא ניתנו שבתות וימים טובים בכל המועד, אלא כדי שישבו ויעסקו בתורה. אז עכשיו הבאת לי את התורה בחג שבועות, תן לי שבוע כדי שאני אשב ללמד. מה יותר ברור מזה? הבאת את התורה, עכשיו תן זמן לשבת ללמוד. שיהיה אסור לעבוד, יהיה אסור לעשות עסקים, יהיה אסור כלום, שב תלמד. ולא עשו את זה. למה? לומר לך שבועות יום אחד. היום אם בקולו תשמעו, ללמד אותך מה זה תורה. תורה אתה לא יכול להגיד, אני מחר יש שני פרקים, דומה למה שאומרת הגמרא בנדרים דף ח'. אין, היום אם אתה לא תלמד היום, מחר אתה גם לא תלמד. תעזבני יום, יומיים מעזבקה. אתה אומר, מחר אני אשב, אתה רואה גם מחר אתה לא, גם מחרתיים אתה לא, ועד שאתה שובר את הלופ הזה שהכנסת את עצמך, קשה מאוד. אבל אם אתה לומד, ותאמינו לי זה בדוק ומנוסה, אתה לומד כשאתה עייף, כשאתה רעב, כשאין לך כוח, ואתה קורע את עצמך וממשיך ללמוד, אתה מזדקך. רואים את זה גם על הפנים שלך, ופתאום אתה מקבל כוחות משהו פלא מהקדוש ברוך הוא, בזיכרון, בהבנה, בחידושים, ביראת שמיים, אבל לא יתי. נאמנות לבורא ברוך הוא, כשקשה לך, כשאתה בקטנות, תלמד, אז אתה תראה שאתה תקבל שפע היום ברכה. תראה את השפע הזה עוד בעולם הזה, כבר היום. אחר כך אמר, אחרי השם אלוקיכם תלכו, תלכו, ותראו יש לכם פה חמישה לשונות, ואותו תיראו, ואת בית מצוותיו תשמורו, וקולו תשמעו, ואותו תעבדו ובו תדבקון. הרי חמישה, כנגד איזה חמישה? כנגד כוונה, מחשבה, דיבור, מעשה, רעותה דליבה. מה שאומרת הגמרא במסכת פסחים דף נון וגם בבא בתרא דף יוד. אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. מה זה בידו? ביד יש לך חמש אצבעות. לכן אומרים, פתוח תפתח את ידיך, לא תקפוץ. כשאתה קומץ את היד, כולם נראה לך שהם עשיר, כולם אותו דבר, אותו מעמד כלכלי. אבל כשאתה פותח את היד, אתה רואה יש מיליונרים, יש פחות, יש פחות, יש כאלה עומדים למות, מסכנים. אמר לי איזה אחד, היום צריך לעשות ככה. ארבעה עומדים למות, ואחד איזה מיליונר שכולם עובדים בשבילו. מה שהולך פה במדינה, עם כל העשרה משפחות שיושבות לך בראש הפירמידה הכלכלית, יושבות לך, מחליטות איזה חברה תיכנס, אם יהיה תחרות, אם לא יהיה תחרות. ברגע שמתחיל להיות תחרות, הם הטייקונים קונים אותם, ואז נהיה מדינה מהיקרות בעולם. אתה יודע איזה קשה לחיות פה? יוקר המחיה פה מטורף. כל החברים שלי שבאים ממקסיקו, מאיטליה, מלונדון, מארצות הברית, כולם אומרים, אנחנו לא יודעים איך אתם חיים פה. אתה יודע איזה יקר פה?
אש, אתה לא נוגע במשהו, ממלא חצי עגלה, טרח, 1,200 שקל. טוב, אבל מה אני קניתי? מה קניתי? מה קנית? קנית טיטולים לילד שלך. אבל זה הולך לפח, מה אתם רוצים ממני? עד כדי ככה יקר? ככה זה. והכי קטע, שאני נוסע לאמריקה ואני נכנס שם לחנות, המוצרים הישראלים שם בדולרים עולים יותר זול מאשר פה בשקלים. לכו תקנו במבה של אוסם או שוקולד של אליט בארצות הברית, עולה חצי מחיר מהשוקולד שאתה, את אותו שוקולד שאתה קונה פה. עכשיו, מה הכי רדיקלס, מה הכי מגוחך? שיש את ההוצאות של ההובלה, והם בכל זאת מוכרים את זה בחצי מחיר ממה שפה. אז איך זה יכול להיות שפה מוכרים את זה בכזה ביקר? פריירים! פריירים קונים, אז מוכרים. הייתי במחנה יהודה, אמרתי לו, תגיד לי, אתה לא נורמלי אבוקדו 30 שקל? מה אתה מוכר פה, יעלומים? זה כולה אבוקדו, איך הגעת 30 שקל? הוא אומר לי, למה? קונים! הוא אומר, קונים! אם אני שם אם אני רואה 30 ולא קונים, אז אני אשים ב-20 עד שיקנו, שלא יירקב לי, יהיו לי רכים ואני זורק לפח. אבל אני לא רק 30, גם ההוא 30 והבסטה ההוא 30 ושם 30, כולם יד אחת, והם שוחטים את האנשים, פושטים את אורם. זה ככה זה, פריירים לא מתים, מתחלפים, מה שנקרא. זה מה שהולך. אתה רואה? אני רוצה לראות אם יעשו איזה שביטה עצומה כולם, יד אחת, לא קונים פירות וירקות שהם למעלה מ-10 שקל. נראה, כל המשק, הכל ילך פעם אחת הכל לפח, ואחרי זה הם יורידו את המחירים. הרי ככה היה. הגמרא אומרת על התז שהוא גזר שבשום פנים באופן לא לאכול דגים בערב שבת, לא לקנות דגים לשבת. למה? כי מוכרי הדגים עשו בדיוק כמו שאלה מהפסטיונרים עושים לך שם במחנה יהודה. מה הם עושים? מעלים לך, מקפיצים את כל המחירים. אז תז, רבי דוד סגל, אמר, אני עושה עכשיו חרם צרכני, אף אחד לא אוכל דגים בשבת. מה? אבל אוכל דג ביום דג מצל מדג. מה אתה מדבר? אין כמו דגים. מה, יש דבר כזה שבת בלי אחראי מהחריף? הדג החריף הזה עם הפלפל, עם האלפינו, עם השתי חבילות כוסברה, גוש קטיף בפנים, עם השום תחון בפנים, שאתה מרים את המכסה של אחראי מאוד, של הדג המרוקאי ומריח, וכל הנזלת יוצאת לך בחזרה מהחריפות. אין עונג שבת יותר מזה. ובלי שתי כוסות שמן אצל המרוקאיות, זה לא יצא ידי חובה. מה את צוחקת? זה לא בריא. זה לא יצא ידי חובה. עם בקבוק ערק הוא מעביר את זה. את השמן עם השמן מפה והערק מפה, הולכים ביחד. לא מבין איך אנשים שותים את הדברים האלה. אל תשתמשו בחיים שלכם בשמן סויה. בחיים, לא סויה ולא חמניות, שמנים רעים. שמן זירי ענבים, עוד זה מתעכל, שמן אבוקדו, שמן זית, אפשר לבשל איתו, אתה לא יכול לחמם אותו, אז זה רק בכבישה קרה על הסלטים. אבל שמנים של לחמם, כמה שפחות, תורידו. אני פעם אחת איזה מישהי, עוד בארצות הברית, אמרה, בוא הרב, הכנתי לך, אני יודעת, אתה אוכל רק דגים, הכנתי לך דגים. היא מרימה את הסיר, בונה, אתה יודע, היה שמה אולי שתי בקבוקי שמן בפנים, הדגים קיבלו דז'וו שחזרו לים. אמרתי לה, תגידי לי, צ'חלה, מה זה? מה זה? היא אומרת, מה אפשר בלי השליחתה על זה, בלי הפטרות, אנחנו לא יכולים. אנחנו לא יכולים. אמרתי לה, אבל הגזמת, כמה שמן את שמה? מה אני אגיד לכם, שתי בקבוקי שמן אני לא מגזים. לקחתי את הסירי, הביאה לי את זה איפה שהייתי, הורדתי אותו ככה לקיור, היה סתימה. היה סתימה, אחרי יומיים ראיתי אותה, אמרתי לה, הורדתי את השמן שלך לקיום, היה סתימה, ואם אני הייתי שותה את זה, מה היה קורה? לא היה סתימה? מה היה קורה? אחרי זה אתם שואלים, למה אנשים יש להם כולסטרול גבוה? אנשים בני 40 בקושי זזים לך. הולך לך ככה, כמו סבא ג'פטו. יא רבי, מה אתה? לך, תעלה על האופניים, תוריד 80 גרם עד הערב. מה אתה? זז לך, אתה רואה? אתה משתגע, למה מה זה, יש איזה חטא לעשות פעילות גופנית? הרמב״ם כותב שזה הכשר מצווה. אני חושב שזה הכשר מצווה הכי גדול שיש. רמב״ם בהלכות דעות פרק ד', תפתחו תראו שמה. כל זמן שאדם יושב בתל ולא מאמץ את הגוף. יש אחד אמר לי, אני עושה הליכות. אמרתי לו, יא רבי, מה אתה בגיל הזהב? עושה הליכות? אתה צריך להתנשף עד שאתה מזיע. כמו שאתה מזיע?
זהו, אתה מבין? צריך לעשות פעילות ספורטיבית אדירה. יש לך גוף לעין הרע, ארלון שוורצנגר. פרייר על ידך. רק יותר דומה שאתה התאום של ארלון שוורצנגר, ההוא, דוד, דוד, דוד. איך אתה מוציא ממני את השטויות האלה, משה? לא משנה. טוב, עד כאן פינת השטוטה, פינת השטוטה דמילטה. טוב, בכל מקרה, אז זה אמר, יש כוונה, מחשבה, דיבור, מעשה, ראותה דליבה. משה, אתה שומע? אז כוונה זה כשאדם עושה מצוות, מה הוא מתכוון? האם הוא מתכוון לעשות את זה לגדל את עצמו, או כי השם אמר? מחשבה זה בשעה שאתה עושה את המצווה, אל תחשוב עבירות. אדם שוטף את הבית כנסת, עשה מצווה? כן. אבל הוא חושב על עבירות. אז בשעת המצווה, אל תחשוב על עבירות. זה מחשבה. דיבור זה כמו מצוות שבדיבור קריאת שמע, תלמוד תורה, קריאת מגילה. או יש מצוות שאין בהם דיבור, כמו תפילין. אבל יש עליהם ברכה, זה אור מקיף. בן איש חי כותב שלכן טוב לומר לשם ייחוד לפני כל מצווה, אפילו מצווה שאין עליה ברכה. כמו כיבוד הורים, מצוות צדקה, שילוח הקן. אלה מצוות שאין להם, אין להם ברכה. טוב להגיד לשם ייחוד כדי לקיים את הפן הזה של דיבור. יש, בישיבה פעם עשיתי, אמרתי לחבר שלי, אתה רוצה להרוויח 10 מצוות דאורייתא? אמר לי, בטח, חכם לוי כך מצוות, דף י' מסכת סוטה. זה משה רבנו, שכשכל ישראל התעסקו בביזה, הלך משה והתעסק בארונו של יוסף. מלמד שמי שאוהב מצוות, אוהב כסף, לא יסבע כסף. רש"י כותב, אוהב מצוות, לא יסבע מצוות. אז אמר לי, מה? אמרתי לו, אני רוצה להזכיר אותך, אתה לא עושה לי חסד, וזה לא, אתה לא עושה לי טובה. להזכיר אותך פועל שלי, אתה רוצה להיות פועל שלי? אמר לי, אני מוכן להיות פועל של הרב מאיר אליהו, למה לא? אני מסכים. אמרתי לו, לך תעשה לי כוס תה. הלך עשה לי כוס תה, הוצאתי שקל מהכיס. אמרתי, לשם ייחוד קודשה בריחו ושכינתה. וקראתי לו 10 מצוות עשה דאורייתא. הרי אני מוכן לקיים מצוות עשה דאורייתא, ואהבת לרעך כמוך, לא יבוא עליו השמש, לא תלין, ביומו תיתן שכרו. 10 מצוות עשה דאורייתא, מי שרוצה לראות את כל הרשימה, זה נמצא בספר שלי על התורה, על המצווה, על המצווה, ביומו תיתן שכרו. הבאתי את כל 10 מצוות עשה דאורייתא האלה, זה רשימה, נתתי לו את השקל. היה מבסוט שהוא קיים 10 מצוות, אני קיימתי 10 מצוות דאורייתא על חשבונו. אומר לי, ומה איתי? אמרתי לו, עכשיו אתה מזכיר אותי. אמר לי, לך תכין לי תה, הכנתי לו תה, הוציא את השקל, הוצאתי את הרשימה, קרא 10 מצוות עשה דאורייתא, והחזיר לי את השקל. אני קיימתי 10 מצוות דאורייתא, והוא קיים 10 מצוות דאורייתא בקל, בקל. אתה יודע מה זה, מי יכול לתאר, מה זה מתן שכרן של מצוות בעולם הבא, על המשחק הזה שעשינו, כמה שכר הולך להיות לי על 10 מצוות עשה דאורייתא, בקל הרווחת. אז העולם הזה לא סתם בכה הגאון מווילנה לפני שנפטר, אמר בעולם הזה מצוות ציצית ששקולה כמו כל המצוות, ואני לא מתאמץ, היא רק מונחת עליי, כל רגע ורגע המונה דופק, המונה דופק למעלה, טנג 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 צ'ינג, מיליון, טנג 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 צ'ינג, 2 מיליון, המונה דופק שמה, ואתה רק שמת עליך ציצית. כל שכן מצוות שבאו אליך בייסורים, מצוות שהיה בהן חסרון כיס, מצוות שהיה לך חם. החפץ חיים כותב שזה מצווה לזכות לטל של תחיית המתים. איך טל של תחיית המתים? מי שרוצה שיהיה לו טל של תחיית המתים, שם על עצמו ציצית, הוא מזיע בקיץ ציצית מצמר, אז הזיעה הזאת זה הטל של תחיית המתים, שהוא יזכה לזה בתחיית המתים. ואצל אישה, אם היא שמה כיסוי ראש וחם לה, ומסכנים, יש נשים שיש להם שיער יפה, באמת מלא, יפה, ויש כאלה שיער קש, דחליל, יש לה, שיער שדחליל. היא זאת שיש לה שיער דחליל, שמחה שמכסים את הראש. אין לה בעיה. למה? כולם מכסות את הראש, עכשיו אף אחד לא ידע שיש לי שיער קש של דחליל מהארץ עוץ. אף אחד לא ידע, אבל זאת שיש לה שיער יפה, שיער עבה, שיער בריא,
אחת כזאת תגיד לה לחסות את הראש, זה יש לה מה להפסיד. והיא בכל זאת מכסה את הראש, וכואב לה לחסות את הראש. וכל שכן שיער, שאני יכול להבין את זה, שזה הביטחון של האישה, זה מאוד, זה פן מאוד יפה ביופי הכללי שלה, והיא מבטרת על זה, זה מסירות נפש, זה עקדת יצחק של האישה לחסות את השיער. ואתה יודע שהיא מכסה את השיער, לא שיש לה שיער קש ותשים לך פאה בלונדינית מתבדרת ברוח. מה שמשה דיבר, לא, שהיא מכסה את השיער עם כיסוי ראש, ויש לה חתחתים, ויש לה זיעה שניגרת מתוכה, וחם לה, כל שכן אם היא לובשת בגדים צנועים, וניגרת מתוכה הזיעה, אומר החפץ חיים, בזכות זה היא תקום בתחיית המתים. למה? כי היא צריכה טל של תחיית המתים. איזה טל יביאו לה? את הטל הזה של כל הזיעה שיצא ממנה בגלל הצניעות, כי השם אמר, אז היא תקבל את זה בתחיית המתים. איזה מעלה עצומה. אז זה מעשה, זה המעשה של המצוות, וראותה דליבה, זה שמחה שיש לבן אדם כשהוא מקיים את המצוות. איך אמרו? כשיש לך אבא עשיר, אתה לא צריך לדאוג לפרנסה. חסר, אז תתה, קונה לך, מביא לך, קונה זה, אשרב מי שזכה לדבר כזה שאבא שלו מסדר אותו. כשיש לך אבא שטחן, אתה לא דואג לשידוך. למה? מקורב לצלחת. אבא שלך יסדר לך את הכי טוב. כשיש לך אבא רופא, אתה לא דואג ממחלות, כי הוא יקדם אותך עם התיקים, גם צריך ניתוח, גם אם צריך זה, אתה לא תעמוד בתור, מקפצים את התיק. כשיש לך אבא עשיר, אתה לא דואג לפרנסה. כשיש לך אבא שטחן, אתה לא דואג לזיווגים. כשיש לך אבא רופא, אתה לא דואג ממחלות. כשיש לך אבא בשמיים, אתה לא דואג מכלום. כי הקדוש ברוך הוא דואג להכל בשבילך, אשליך על השם יאהבך, והוא יכלכלך. אחר כך מה אמר? ואכלת לפני אדוני אלוהיך, למען תירא את השם אלוקיך. ווילי, מה קשור אותך לשל הפסוק לסוף? אכלת, אוכל, זה אוכל, אכלת לפני השם אלוקיך, וכו', למען תירא את השם אלוקיך. הפסוק פותח באכילה, מסיים ביראת שמיים. מה קשור יראת שמיים לאכילה? אלא, לפי האכילה ניכר אם הוא ירא שמיים. קודם כל, איפה הוא אוכל? אני משתומם לראות אנשים, אני עובר ליד מדרחוב בן יהודה, עם כיפה שחורה קונים לך במסעדות בשריות, שכתוב כשר. מי הכשר הזה? לא, בוא תגיד לי, על בדץ אני מת מפחד, אני בחיים לא הייתי אוכל ממסעדה של בדץ, בחיים בכלל לא אוכל בשר בכלל, אבל מבדץ, מסעדה של בדץ לא אוכל. אז אתה אוכל לי ממסעדה של כשר ואתה עוד חרדי, עם חולצה לבנה? מה יגידו עליך? אתה סומך על הכשרות? בהשכחת מי? בהשגחת הרבנות ירושלים. איזה יופי, הרבנות ירושלים, זה, ואתה סומך. ומי, איפה המשגיח כשרות? המשגיח מוסא אל עבדי, הוא המשגיח, הוא במטבח מקלף תפוחי אדמה. מה אתה אוכל את זה? זה ניכר יראת שמיים. איפה ניכר יראת שמיים? מאכילה. ואכלת ויראת את השם אלוקיך. מה קשור אכילה ליראה? איך תדע אם הוא ירא? אם הוא אוכל בכל מקום, זה נקרא. וגם איך הוא אוכל? יש אחד, על עיתני נע מן האדום, האדום הזה. אני פותח את הפה, אתה מכניס בפנים. ויש אחד, הגמעיני נע. ההוא, על עיתני נע, זה הגמעיני נע. אליעזר אמר לרבקה, הגמעיני נע. עשיו אמר ליעקב, על עיתני נע. פעם היה הרב חידה עליו השלום, באו אצלו, אמרו לו, הרב, יש עכשיו מפרסמים, אתה יודע, יש רבנים, יש להם יחצנים. שמעת את הטרנד החדש כדי לעשות כסף, אז מה הם עושים? יחצנים, ממלאים לך את כל ירושלים כשהוא בא במודעות, ואז מתקשרים לכל הרבנים, שכאילו הרב הזמין אותם לבוא כדי שיראו פאנל של רבנים. קיצור, יחצנות מפה עד הודעה חדשה, סרטונים, סגולות, הכל זה יחצנות, 100% יחצנות. והכל בשביל מה? הכל בשביל מה? ירק חרוץ, this is how it's work. למה? יבוא התורם, יתרום 10, 9 לוקח היחצן, אולי במקרה הטוב 50 שקל יעבור לישיבה, כמו שפתחנו. פשוט קטסטרופה איך אנשים עיוורים לא רואים את זה. ומישהו תלמיד חכם אמיתי אפשר לראות את זה, ומישהו ירא שמיים אפשר לשמוע את זה, ומישהו רודף אחרי כבוד, אז בסוף אומרים חז"ל י"ג בעירובין, הכבוד יברח ממנו, וזה מובטח, רק צריך לחכות, בסוף תראו שזה קורה. אז עכשיו בא איזה אחד מקובל לירושלים, אף אחד לא ידע אם הוא מקובל, מבולבל, מטורף, לא ידעו מה הוא. אז באו לרב חידה, אמרו לו, הרב, בא איזה אחד, הרב חידה היה ירושלמי,
זה אחד מהצפון, אז גם לא היה מדיה, לא היה תקשורת, מקובל, איך תדע אם זה אמיתי או שזה סתם קשקושים. אז אמרו לו, הרב, איך נדע אם הוא מקובל אמיתי או שזה סתם סיפורי סבתות? אמר להם, אמת, אני לא מכיר אותו, אולי הוא צדיק ואנחנו חס ושלום לא רוצים להוציא דיבת הוראה. מצד שני, אולי אני מכשיל אתכם ואומר לכם, לכו אליו, בקשו ברכות, בקשו קמעות, בקשו, ויכול להיות שסתם הוא כולו שלמונים. עכשיו, כשעושים קבלות קהל, הוא אף פעם לא יגיד לך, אני לוקח כסף, אבל הסלסלה עם השטרות חייבת להיות מקדימה, שתבין לבד, לא יבקשו, הוא לא לוקח כסף, אבל השטרות מקדימה, אתה תבין לבד, קיבלת את הברכה, תשים את הקוואטל שלך בפנים. טוב, אז הרב חידה אמר להם, תשמעו, אני אתן לכם סימן, תראו איך הוא אוכל, אם הוא אוכל, מלחמת גוג ומגוג, תעביר את החמוצים, תעביר לי את הסלטים, ההוא האדום, תעביר לי, הוא כמו גוג ומגוג, אז תדע, זה לא מקובל, זה מבולבל. אבל אם תראו אותו שהוא אוכל כמו איזה כבשה, לא, אבל לא, שהוא אוכל כמו איזה כבשה ליד האנשים, ואחר כך יורד על איזה שבע סטייקים בחדר שלו, לא, שהוא באמת, אז אותי מבסוטה, אלא מדובר שהוא באמת אחד כזה, אז הוא יזכה שהוא אוכל גם בחדרי חדרים בנועם, עוצר, אומר לשם יחוד קודשו ברוך הוא ושכינתי, הרי אני זוכר את ירושלים שחרבה בעוונותינו, והרי אני מצפה לבניינה שיבנה אותה הקדוש ברוך הוא במהרה בימינו, ויהיה לה חומת אש סביב לכבוד, יהיה בתוכה, ואומר פעמיים ויהי נועם, ובאמצע הסעודה הוא עוצר, ואומר מזמור לדוד אדוני ראו לו אחסר בן עוד אשר בצל ין בן מנוחות ינהלני וכו', והוא אומר, יש לו שבירה על האוכל, והוא לא גומר את הביס האחרון, משאיר בצלחת את הביס האחרון של הבשר, ולא משלים את התאווה שלו, חייב לחמם את האוכל, לפעמים אוכל גם קר. אחד כזה, יש סיכוי שיש לו איזה מדרגה. אבל אחד שהוא חייב טיפ טופ, האוכל חייב להיות חם, בדיוק בטמפרטורה, אוי ואבוי אם לא יהיה חריף, אוי ואבוי אם לא יהיה מה הוא אוהב, אוי ואבוי, זה אחד כזה, תברח ממנו כמתחה וקשת. עשה אותו גל של עצמות, כן, תעוף, עשה גל של עצמות. אחר כך אמר, וצרת הכסף בידיך. מה זה וצרת הכסף בידיך? אומר הרב חידה, וצרת אותיות צרות. וצרת, וו צד יקרה שטף, קח את הוו, תכניס אותה באמצע, יוצא צרות. למה יש לבן אדם צרות? כסף בידיך. עם הכסף בידיך, ולא נתת לעניים, לא נתת למסכנים, לא נתת למוסדות צדקה, אז ממילא צרות באות עליך, חלילה. אבל אם נותן, אז הקדוש ברוך הוא פותח את ידיך. למה ידיך? אתה פותח כאן, הוא פותח שם. אתה סוגר כאן, הוא סוגר שם. הכל זה אתה מנהיג את הבורא ברוך הוא, השם צילך על יד ימיניך. אותו רעיון, פותח את ידיך, שתי ידיים. אתה פותח את היד של הקדוש ברוך הוא. כשאתה נותן, אתה פותח את היד העליונה. כשאתה סוגר, אז היד העליונה נסגרת ממילא. כי השם מתנהג עם הבן אדם, כמו שהבן אדם מתנהג עם הסובבים אותו. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ורחמות. מי שרוצה ספרים שלנו, USB, נמצא אצל אהרון בחוץ. יראו עינינו, ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לברכה, חרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.